מוכנים למנה העיקרית? אני אביא. חלום שלא נפתח. לא נפתח. איך אני מנקה אותו אם הוא לא נפתח? נראה לי רע מאוד. אולי רק אצלי הוא לא נפתח. אצלי הוא לא נפתח. איך אפשר לעשות דבר כזה? בחדר השינה הזה? כן. איך אני מנקה אותו? יכול להיות שגם אצלי זה ככה. אולי בגלל התריס. אצלי אין תריס. רק אני רציתי תריס. אני אמרתי שאני רוצה כי זה טוב לשימור. ובגלל התריס החלום לא נפגע. הוא גבר בגיל המעבר, הוא עלום, הוא מטריע, הוא בא לקשי נחיתות עמוקים, הוא משעמם כמו החיים עצמם, ואין לו מושג לאן הוא נכנס, קבלו את האחד והיחיד, האב, ראובן! שובב גדול יש לנו פה, מחיית הפעם השובבי הזה! סתם. אוקיי, אנחנו נכנסים לעולם התחתון. וואו, איזה פחד. אוקיי. השאלות הראשונות הן די קלות, אנחנו נתחיל. ראובן, האם אתה זכר? כן. דינג! ו?
מצוין, רובן, האם אתה כרגע עומד על שתי רגליך? כן. דינג! איזה יופי, אתם יכולים לעשות את זה, כן, למרות שהבוקר אנחנו נאחרון מאוד, רובן. האם אתה יונק? כבר לא. בוא, יש לנו רק עוד דינג אופס, לא מחכה. אוקיי, אנחנו מתקדמים. רובן, האם אתה אוהב את אשתך? כמובן. חלום שלא נפתח. מוזר מאוד. רובן, האם אשתך היא האישה היחידה איתה היית, לכן גם איתה התחתנת? מה פתאום? לא, תבין, היינו צעירים, והיא נכנסה להיריון די מהר. כנות, רובן, זה שם המשחק? 100%. רובן, האם אתה אוהב את הבן שלך? בטח. את בטוחה שסגרתי את הטריס עד הסוף? הטריס סגור לגמרי, אני לא מבינה את זה. מזל שאצלי אין טריס אחר. הלכלוך פשוט ממשיך להצטבר, מה אני עושה? האם היית אוהב אותם במו ידיך? אם היית בטוח שלא יענו עליך? כל כך הרבה אבק. אולי את צריכה להחליף חלון. אתה בטוח? חלון שלא נפתח, חליף לי חלון שלא נסגר. כן! אתה נהדר! אתה גיבור! עוד איזה פרס אחד לקהל הזה שבא במיוחד לראות אותך. האם אתה מוכן למשימה האחרונה שלך שתזכה אותך בחיי נייצר? רובן, מה קורה? שום דבר, אני עולה! טוב, לא משנה, תשכח מהכל. תן לי את המשימה, אני מתחנן. רובן! אני עולה, אמרתי. אוקיי, המשימה האחרונה שלך היא פשוט להרוג את המשפחה שלך. מה אני צריך לעשות? להצלחה, רובן! רגע. רגע! רגע! וזאת הסיבה שבגללה עברתי לישון בסלון.
חצופה כזאת, תשושה מהחיים, דה ווי האפ. את הסלט הזה, רותי. את הקצה המגעיל של העגבנייה הרקובה הזאת, במינה, את זבל, לא. לא, את גרוע מזבל, את פסולת. את המיץ של הסבל שמטפטף בעסקית ומסריח שבועות. למה שלא תנו אותי? רותי, את יודעת שכל בוקר אני ניגש אליי בחדר? אני אומר, אולי אם היום אתה מות. אני רואה את החזה של החולה ויורד, בודד מחרחרת ומזילה אריר. ואני מקרב אותך. ואני אומר, אולי מחר בבוקר החזה שלך לא יעלה וירד. כי אתה מות. אני אוכל לקחת את הגופה המצחינה שלך לפח השפעה הגדול למטה, הצפרדע הירוק. כל החתולים יבואו אליה. ואני אקרא לכל הילדים בשכונה, אנחנו נדליק את הפח ונרקוד כל הלילה סביב המדורה, כי את תמותי, רותי. את תמותי, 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 רק תמותי, תמותי כבר. יאיר!